כשעליתי לארץ, לא דמיינתי שבסטארט-אפ ניישן יש כמות כל כך גדולה של אנשים החיים באי ביטחון תזונתי חמור. גם כשהקמתי את לתת, חשבתי שנסייע לתקופה קצרה. וכחצי יובל לאחר מכן, אנחנו עוד כאן עם צריכים שרק הולכים וגדלים. חייבים פתרון ממשלתי קבוע לאותם משפחות על מנת למלא את הצורך הבסיסי ביותר שלהם.